כמובן שהמין הזה תלוי בהגדרה, הכל מתגדיר. אם תגדיר לי שמן זה X, הוא מת ככה. אם תגיד לי לא יודע, תשובה אי אפשר לדעת אם הוא שמן או רזה. אם תגיד לי כן יודע, אז לפי מה שהגדרת. הכל זה עניין של הגדרות, צריך להגדיר. תגדיר, הגדרות. עכשיו אתה, מה אתה שאלת? אתה לדוגמה שאלת. אתה שאלת איך אתה יכול, גם תוך כדי שאתה רואה נגיד סרטים, תוך כדי זה נגיד להמשיך את הלימוד. מה עושים? ולא מצאת תשובה מספקת לדבר. מה צריך לעשות? להגדיר. לראות סרט, אתה יודע מה זה אומר? ללמוד מה זה אומר? אוקיי, שאתה רואה את הסרט, אתה מבין אותו? אם ללמוד זה להבין. יש לי עיניים בגב. אם ללמוד זה להבין. אם ללמוד זה להבין, כשאתה רואה את הסרט אתה מבין, לכאורה, אז אתה כבר לומד, אז מה הבעיה? אני אקח אצלך דוגמה, אתה שאלת שאלה ספציפית, איך אתה יכול את הלימוד לשלב אותו תוך כדי נגיד שאתה רואה סרט, נכון? יפה. עכשיו, אז מה ההגדרה של לימוד? מה זה לימוד? שאני רואה את הסרט, שאני אוכל להבין את עצמי יותר. אתה רוצה שמזה שאתה רואה את הסרט, זה יגרום לך להבין את עצמך יותר טוב. אוקיי, האם כשאתה רואה את הסרט כרגע, זה גורם לך להבין את עצמך יותר טוב? כרגע? יכול להיות כן, אבל לא באופן מודע. אתה רוצה שזה יהיה באופן מודע. אתה רוצה שזה יהיה באופן מודע. אז מה שאתה צריך לעשות, כשאתה רואה את הסרט, אם ההגדרה של ללמוד זה להבין את עצמי יותר טוב, לא, אז אתה רואה את הסרט, צריך לשאול את עצמך, איפה זה גורם לי להבין את עצמי יותר טוב? אתה רואה סצנה בסרט, איפה זה גורם לי להבין את עצמי יותר טוב? עכשיו, איך סרט יכול לגרום לך להבין את עצמך יותר טוב? על ידי שאתה מוצא את עצמך בסרט, איפה אני כמו, איפה אני כמו, איפה אני כמו. עכשיו, אם יש לך רגשי נחיתות, ואתה חושב שאתה לא אלוהים, מי חושב שהוא לא אלוהים? מי שיש לו רגשי נחיתות, אומר, לא, אני לא אלוהים, לא, אני אלוהים. מי שיש לו רגשי נחיתות והוא חושב שהוא לא אלוהים, שהוא רואה סרט, אומר, זה לא אני, זה הוא. אבל אם היית אלוהים, והיית יודע שכל מה שקורה בעולם זה השתקפות שלך, אז כל פעם שהיית רואה סרט, אתה אומר, איפה אני כזה? איפה אני כזה? איפה אני כזה? יש לך אגו, אתה אומר, אני גם כזה. מה זאת אומרת, אם הוא עשה משהו, גם אני כזה. ברור, אני אלוהים, אני הכל. צריך לראות איפה אני כזה. אז דרך זה, אתה רואה את עצמך, אז אתה יכול להפסיק מסקנות לגבי עצמך. מה הבנת? קודם כל הבנתי שאני רואה את הסרט, ואני רוצה להבין את עצמי יותר. כדי שפילקנו את השאלה על מה זה, מה השאלה בדיוק. התחלתי לראות שבעצם אני רוצה להבין את הסרט, לא סתם להבין אותו, אלא להבין את עצמי. ואז הסברת לי והבנתי את זה עכשיו, שאם אני רוצה לעשות את זה, אז אני אתפוס את עצמי כאלוהים, אז הכל זה השתקפות שלי, ואני ככה על ידי זה, כל פעולה של כל מי שעושה את הסרט, אני יכול לראות איפה זה אצלי, כן. לחפש את זה, איפה זה אצלי קיים, וכשאני אמצא את זה, איפה זה קשור אליך? איפה ההיבט הזה נמצא בתוכך? אפילו אתה נגיד רואה בסרט, קיר נופל. איפה בתוכי יש קיר שנופל? מה זה קיר שנופל? מחויב שהופך לאפשרי. אני... סתם, דוגמה. צריך כל דבר למצוא איפה זה אצלך. עכשיו אני חוזר ואומר עוד פעם, כשיש שאלה ולא מוצאים תשובה, מה עושים? מנסים להבין את השאלה. עכשיו בעולם אידיאלי, אם אתה רוצה למצוא תשובה מוחלטת לשאלה כלשהי, אתה צריך להבין את השאלה עד הסוף, אז לא תהיה לך שום שאלה. למה? כי מצד האמת שום שאלה לא באמת קיימת. כי אם אתה תבדוק את האמת שורשי השאלה, תראה שהשאלה מבוססת על ההפרדה שבין הדברים, בהפרדה אתה לא בטוח שהיא נכונה, לכן לא תהיה שאלה. רוב האנשים שאתה שואל אותם שאלה, הם ישר רצים למצוא תשובה. הם לא, רגע, בוא תבין את השאלה, בוא תראה מה הגדרה, מה פה, מה שם. טוב, הבנו את זה? אתה הבנת את זה, אדוני? מה הבנת? שיש הבנתי. קודם כל, מה, נושא של השאלות? מי שאלה צריך לקרוא את ההגדרות של השאלה. שיש לך שאלה ואתה לא מוצא תשובה?
לך תבין את השאלה, אתה לא הבנת עוד את השאלה. אם תבין את השאלה, תראה שלא תהיה לך שאלה. כל שאלה בעולם, אם אתה תבין את השאלה, לא תהיה לך שאלה. כל שאלה, לא משנה מה השאלה. לא יודע, מה המשמעות של השאלה? מה אומרת השאלה? מה עומד מאחורי השאלה? מה מטרת השאלה? מה תכלית השאלה? בוא נגדיר את המושגים של השאלה. כל מושג נראה מה אומר בדיוק. נגיד שיש לך ספק, לעשות ככה או ככה, אתה לא יודע, לעשות ככה או ככה, לעשות ככה או ככה. למה זה, מה לא הבנת בשאלה? אם נגיד בן אדם אומר, אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה, ויש לו שאלה, והוא לא יודע תשובה, אז אומרים לו, בוא תבין יותר טוב את השאלה. הוא אומר, אני הבנת, אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה. מה יש להבין בשאלה? אם בן אדם אומר, אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה, אוקיי? עכשיו יש לו שאלה, נכון? אז אומרים לו, לך תבין את השאלה. לכאורה, מה הוא לא הבין בשאלה? אבל אם אני הבנתי את השאלה, אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה. מה הוא לא הבין בשאלה? אני אומר לו שאם הוא הבין את השאלה, לא תהיה לו שאלה. אז אני שואל אותך, מה הוא לא הבין בשאלה? עכשיו בעיגון. אתה נגיד אומר, אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה. אני אומר לך, אתה יודע, אם אין לך תשובה, לך תבין את השאלה יותר טוב. לכאורה, מה יש להבין יותר טוב? אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה. שום ההבדל ביניהם? מה ההבדל ביניהם? שתי אפשרויות. אבל מה זאת אומרת להבין את השאלה? השאלה הובנה, האם לעשות ככה או ככה? זאת השאלה. לשאול למה צריך לבחור? לנסות להבין מאיפה באה השאלה, להבין למה אני שואל את זה בכלל. אני שואל אם לעשות ככה או ככה, מה אכפת לי אם אני אעשה ככה או ככה? לעשות ככה, אני לא יודע אם לעשות ככה או ככה ביחס למה, למה שזה ישנה לעשות ככה או ככה? תחקור, כי אני רוצה, כן, מה אתה רוצה, אני רוצה את זה ואת זה, ולמה אתה רוצה את זה ואת זה, בוא תנסה להבין. אז אתה בסוף תגיע למקום שזה לא משנה, אם זה באמת, אם זה, ואז תראה, זה לא משנה, זה באמת לא ישנה לך נמיד. בוא תראה שאין שום חיסרון. מה שאני חוזר ואומר עוד פעם, לא משנה מה השאלה, אם אתה לא מוצא תשובה, לך תבין את השאלה עוד פעם, ואם אתה לא בטוח אם התשובה נכונה, תבין את השאלה. אם נגיד עשית מחקר, זה מתקשר לקודם, אם נגיד עשית מחקר ואתה רוצה לדעת אם מסקנות המחקר נכונות או לא, תבין למה זה ככה. לך תחקור את השורש של הדבר. למה? למה זה ככה? למה יש שאלה? הלמה הזה, למה יש שאלה? זה בעצם חקר המהות. אתה רואה טלוויזיה, אתה שואל לך, למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר את זה? למה זה ככה? למה זה ככה? למה זה ככה? כל פעם אתה לחקור, למה, למה, למה? כמו ילד נודניק ששואל למה? שואל למה, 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 כל דבר, למה זה ככה, למה זה ככה? אז פתאום אתה מתחיל לקבל שכלים, מתחיל להבין דברים. אתה בהתחלה גם מוזה תשובות, אתה מוציא תשובות. אה, הבנתי, מה הבנת? זה בכלל משהו אחר, אבל לא משנה, לאט לאט. אחרי נכנס פנימה, חופר, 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 עד שלא תהיה יותר שום שאלה. מה אתה רוצה להגיד? כאילו, המצב הזה של להגיע שאין שום שאלה, אז אני מסתכל על, סתם נגיד, קח מקרה שבן אדם צריך לבחור בשני דברים. נגיד, לא יודע, נגיד הוא צריך להדליק את הקיריים, אז הוא יכול להדליק עם גפרור, או להדליק עם, לא יודע, כזה, אתה יודע, של להביור כזה, ענק, שיורה אש. עכשיו, אם הוא ידליק משהו, אם הוא יסרוף את הבית, כאילו, אתה מבין? אז לכאורה אתה אומר, כאילו, מה זה משנה? כאילו, בוא נשאל למה, למה, זה לא משנה, שניהם ידליקו לך לעשות לך אש. אוקיי? מה אתה שואל? אני שואל, אני מרגיש שכאילו אני יכול לקחת את מה שאתה אומר עד לרמה מסוימת. אבל מעל הרמה מסוימת אני מרגיש שכאילו יש מחסום כזה, לי יש מחסום כזה. כאילו אני אומר, אני לא יכול פה להגיד זה לא משנה, כי זה כן משנה לי. אבל זאת התשובה, שזה משנה לך. הבעיה היא בזה שזה משנה, לא בזה שזה משנה לך. אם זה משנה לך, זה כבר לא בעיה. אם אתה אומר זה משנה, יש בעיה. אם אתה אומר זה משנה לי, אין בעיה. לא, אבל אם אני רוצה במקים אחרים שזה לא ישנה לי, אז ברגע שבמקומות מסוימות, במקים מסוימים יש לי, כאילו כן ישנה לי, אז אני מניח כאילו זה חוסם אותי במקים אחרים שזה לא ישנה לי. עוד פעם. אני אומר, יש מקרים מסוימים בחיים, שאני מגיע למסקנה הטוב, פה זה, הבחירה כאילו כן ישנה לי. אבל ואז יש מקרה אחרי, אני מסתכל על מקרה אחרי בחיים שלי, שאני אומר, פה הייתי רוצה שזה לא ישנה לי. אבל זה משפיע על המקרה הוא שכן משנה. כן, הם משפיעים אחד על השני, כאילו בגלל שאני לא לוקח את זה עד הסוף, את הבירור הזה? אז מה אתה מוצא לעשות? אז אני שואל אותך. אז אתה באמת בבעיה. אז אין לזה פתרון. אתה בטוח שהמשנה משנה? כן.
אוקיי, אז אם הוא משנה והשני משפיע עליו, אז אין איזה פתרון. מה אתה מבין? אז הבעיה מחויבת לכאורה. אם אתה אומר, אני חייב לא למות, אם אני אעשה ככה וככה אני אמות, אז אתה באמת בבעיה. אם יש מספיק שיש דבר אחד שאתה חייב, יש משהו שנראה לך שמשפיע עליו, אתה בבעיה. זאת האמת. וכל דבר משפיע על כל דבר בצורה עקיפה כזו או אחרת. מה אתה חושב? אז לשאלה שלי פה, איפה אני אלוהים פה? אני מרגיש, דווקא אני מרגיש שאני לא אלוהים במקרה. ברור, כי אם אתה אומר, יש משהו שאני חייב, אתה כבר לא אלוהים. אלוהים לא חייב כלום. לך, אני דווקא מרגיש שכאילו יש אלוהים מישהו אחר, שכאילו שם אותי, וכאילו אמר, כאילו אמר... זה מה שאתה חייב. כן, הדבר שאתה מפחד ממנו הוא אלוהים שלך. אז מה אתה אומר? מה אתה מבין? בקיצור, אתה צריך להחליט מה אתה מעדיף. סבל מתמשך לאורך זמן, קצר, נמוך, או סבל חד פעמי קצר, אבל חזק. או שתתמודד עם המחויב היותר גדול, וזה יהיה מאוד קשה, אבל תיפטר מהבעיה, או שאתה אומר, לא, אין לי עכשיו כוח להילחם בזה, אז בוא נמשיך לשלם. כמו נגיד שבא לך נגיד שוק אפור, או כמו בסרטים. יש כאילו מישהו שסוחט אותך, ואתה אומר, עכשיו אני צריך לחסל את ראש המאפיה. אם אני לא אחסל אותו, זה לא ייפסק לעולם. צריך ללכת לשור לראש הנחש. אתה מבין? עכשיו יש אנשים נגיד כמוך, שאומרים, אין לי כוח עכשיו לפתור את המחויב הפנימי. בוא ננסה איכשהו לחיות איתו ולתמרן איתו. אז אתה בוחר באופציה של ללכת אחרי הסבל הממושך. ובעצימות נמוכה. ומודד שבאת השומר הזה, אין לי יותר כוח לרדוף אחרי הרצון, אז אני חייב להיפטר ממנו. אבל זה קשה, אבל מצד שני אם תיפטר ממנו, אז ניצחת. אבל זה סבל חזק. מה אתה אומר? יש מחויבים שאני מרגיש שאפשר באמת להיפטר, שאני יכול להיפטר מהם. אבל עצם זה שיש לי מחויבים אחרים... אני אשאל ככה, אני אתן לך עוד טיפ. מכל המחויבים שאתה חושב שאפשר להיפטר מהם, כבר נפטרת מהם? לא. יפה, זה כמו אחד אומר, תראה, אני חושב שאני יכול להרים 5 קילו, אני לא חושב שאני יכול להרים 500. אמרו לו, ו-5 קילו אתה כבר מרים? תרים את כל מה שאתה יכול להרים, ואז פתאום תראה, אני יכול להרים 6 קילו. תרים 6, אני יכול להרים 7. תעשה את המקסימום שאתה יכול, את המקסימום, את כל המחויבים שאתה יכול להיפטר, כבר נפטרת? כולם, אין לך... תיפטר מהם קודם. אתה הבנת את התשובה? מה הבנת? אתה חושב שאתה תמיד יותר... כל פעם אתה מעלה את הרף עוד קילו, עוד קילו, עוד גרם. בסוף תגיד למצב שאתה יכול להגיד רק עוד גרם אחד. איך אני יכול בטוח שאין מגבלה? אתה לא יכול להיות בטוח. שאין איזה אלוהים ששמו אותי פה ואמר כאילו לא, אני שם להם מגבלה מסוימת. אתה יכול להיות שיש מגבלה. אבל הרצון שלך אומר לך שהוא רוצה יותר, אז מה זה בשביל אם יש מגבלה או לא, צריך איכשהו... או שתהיה בטוח, אם תהיה בטוח שיש מגבלה, אז אתה גם לא תרצה, נכון? אם היית בטוח שיש מגבלה, היית רוצה? אם אתה בטוח 100% אני לא יכול, אתה יודע, אתה רוצה את זה? אם אתה בטוח ב-100% שאין אפשרות, אתה יודע, אתה רוצה את זה? לא, יכול להיות. Okay. משהו שאתה בטוח שאין אפשרות ב-100% אתה יודע, אתה רוצה לעשות אותו? כן. תן לי דוגמה נגיד. לעוף. אתה רוצה לעוף? ואין אפשרות שטוף. כמו ציפור? כן. אתה באמת רוצה לעוף כמו ציפור? איך אתה דמיין, איך זה נראה? איך זה נראה? כן. אתה עפו שמיים, מישהו ממצאי, מישהו כלי... אז אתה מסוגל לדמיין את זה קורה. אז אתה חושב שזה אפשרי, אתה מדמיין את זה. חושב שאני מדמיין את זה. כשאתה מדמיין את זה, יש קשר לוגי כלשהו, קשר פיזיקלי כלשהו. אז כאילו אתה בטוח, כי אם היית בטוח שזה לא יכול להיות, לא היית יכול לדמיין את זה. אתה נגיד רוצה להיות בשני מקומות בו זמנית? אתה חשבת על זה? בשני מקומות בו זמנית? כן. אני כן רוצה.
אתה חושב על זה? איך זה נראה? אבל איך זה נראה? תתאר את זה, איך זה נראה נגיד? לא בשני מקום בו זמנית. נגיד עכשיו אני פה, זה מגביר לי, אני בסין. אבל אתה יכול לדמיין את זה טכנית? לא,